תדעו לכם, אחים יקרים שלי, טוב עין הוא יבורך, אם אתה מנסה להעלות את החבר שלך, אם אתה מנסה להרים אותו, בורא עולם ירים אותך, נשמה שלי. אם אתה תוריד אותו, אם את חס ושלום מנסה להוריד את חברה שלך, הקדוש ברוך הוא עופד מידה כנגד מידה, הוא מוריד אותך. אתה רוצה שאלוקים ירים אותך? תרים את אשתך בבית, את אותה אישה שכל כך זקוקה לך, שכל כך זקוקה למחמאה שלך. אתם יודעים למה לא נותנים מחמאות מספיק? הרי מחמאה זה הכוח הכי חזק בעולם. תחמיא לבן אדם, אתה מרים את הבן אדם, אתה מעיף אותו לשמיים. תבדקו את זה. נשים יקרות, אני אומר להם, תבדקו את זה בבית. בעלך השתבח שמו, עייף כזה, כזה כולו מקומד, כזה, מה זה מקומד? כזה כפוף. יום אחד תבואי הביתה, תגידי לו, יו, איזה שרירי אתה. מה זה, עוצמה אתה משדר? תצלמי אותו, אבל בהילוך איתי. אתה בא לבחור, אתה אומר לו, שמע, אתה ממש, אתה מלא עוצמה, מאיפה איזה שרירים? אתה עבדת בחדר כושר? עכשיו הוא עם הקיר, עם הביר, עם הקרס של הבירה, השתבח שמול עד, יש לו חבית של בירה בפנים. אתה רואה אותו אחרי שהוא שמע שהוא שרירי, הוא פתאום מתחיל להתנפח, מסתכל על הידיים, מסתכל על ה... וואלה, לא שמתי לב לזה. באמת איזה שרירי אני. הוא מתחיל להאמין במה שאמרת לו עכשיו. הוא באמת השתבח שמול עד, אתם מכירים את האלו עם הכזה, ברטט כזה? הוא באמת מתחיל לנפח את החזה ולהרגיש שהוא שרירי. דרך אגב, לאישה שרוצה שבעלה יעשה דיאטה כל יום, אתה רזה, אתה שרירי, אתה רץ מרתון, אתה רץ כזה, הוא יתחיל לרוץ כל היום, בוא נה, אני רץ מרתון, אתם לא מבינים, אתם רק אשתי פה יודעת לזהות הפוטנציאל שלי. אחים יקרים שלי, מחמאה זה עוצמה. למה אנחנו לא מחמיאים? למה אנחנו מפחדים להחמיא? למה גבר מפחד להחמיא לאשתו? למה אישה מפחד להחמיא לבעלה? מה, אני אגיד לו שהוא בעל מקסים ורואה וטוב וחכם וזה? הוא יעלה לי על הראש. הוא יהיה יותר טוב ממני. מה אכפת לך שהוא יהיה יותר טוב ממך? מה אכפת לך שאשתך תלך בבית ותגיד, איזה כיף לי אני חכמה, איזה כיף לי אני צדיקה, איזה כיף לי אני מאושרת, אני מבשלת, אני טובה. אתה מרוויח מזה אחי, אתה מרוויח שיש לך אישה חזקה בבית. במקום זה מורידים אותה, את לא כזה, אני אראה לך מה זה, אני אראה לך, אם התחתנתי, עשיתי לך טובה, שוטה שבעולם, אתה מוריד את הרגל הימנית שלך. כשאתה מוריד בן אדם אחר, אתה מוריד חלק מהגוף שלך. כשאתה מוריד את חבר שלך, אתה מוריד בן של בורא עולם. לא אחי, תרים אותו. אתה לא צריך להיות מעליו. אין סיבה שתרגיש מעליו, תאמינו לי אחים יקרים שלי. זה גם לא נוח להרגיש מעל מישהו אחר, זה מחויבות. אני הייתי מעדיף עכשיו בשיעור לשבת פה, במקומכם. יושב רגל על רגל, מבסוט. אני עכשיו פה, יש לי מחויבות, אני צריך לדבר, אני צריך להזיע, אני צריך לשכנע, אני צריך לחשוב, אני צריך... ככל שאתה כביכול גבוה יותר, יש לך מחויבויות יותר, אם אתה בא מלמטה, פשוט אחי. פשוט, הכי פשוט שבעולם.